טוב, אנחנו מתחילים את השיעור הרביעי. אני צריך מההתחלה, סליחה על ה... טוב. בשיעור הקודם דיברנו על התפקידים השונים של הרביע. רביע סתם, שהוא תמורת אתנח, כאשר אין די מקום בין האתנח לסילוק. רביע מוגרש, שהוא מחלק מה שנקרא שמאל אתנח. כל מה שמשמאל לאתנח הוא מחלק אותו. רביע קטן הוא משנה סמוך למלך, סמוך, זאת אומרת מיד בלי שום מילה באמצע. רביע גדול הוא משנה, שאיננו סמוך למלך. זאת אומרת הוא מרוחק מהמלך והוא משמש, צריך להבדיל אותו מהרביע קטן. זה בעצם כל ההבדל ביניהם. גם הזכרנו רביע מוגרש בלי גרש, שזה זיהוי מוטעה ככל הנראה לרביע. ראינו גם פסוקים שמתחלקים ברביע. ואנחנו רואים שהרביע מחלק רביע מחלק את הפסוק במקום אתנח, והוא עצמו מתחלק כמו תחום אתנח. ולכן זה קורה שהוא מחולק על ידי רביע גדול. אם יש רביע לקראת סוף הפסוק, ועוד רביע בתחילת הפסוק, אז אותו רביע גדול הוא משנה של המלך הרביע. למרות השם רביע גדול, הוא בעצם יותר קטן מהרביע. אבל פירוש הדבר שהרביע הקטן, הרביע הגדול, מה שנקרא, כוחו יותר קטן מן הרביע השני. וזה לא רגיל, כי בדרך כלל כל טעם שאנחנו פוגשים פעמיים, אז הפעם הראשונה הוא יותר חזק מהפעם השנייה, או פעמים אחרות. התחלנו גם לבחון את הטעמים שמחלקים שמאל אתנח, כלומר, מערכת טעמים מיוחדת לחלק זה של הפסוק, שמסתיים בסילוק. נזכיר אותם, לפחות את הראשונים כבר הזכרנו, אבל נזכיר שוב. שמאל אתנח מתחלק לרוב ברביע מוגרש. מלכותך, מלכות כל העולמים, זה האתנח שם, ואחר כך מה שנשאר ממנו הוא ממשלתך בכל דור ודור. אני בכוונה מביא פסוקים מוכרים, ככל האפשר. יש פה רביע מוגרש במילה וממשלתך, והוא מחלק מה שנשאר משמאל לאתנח. אם אין אחריו לפחות תיבה ארוכה אחת, לפחות, או שתי תיבות, כן, זה אותו דבר, הרביע המוגרש מוחלף במשרת. זאת אומרת שיש לי פסוק גם באשרי, בצדקתך ירננו, פה משרת המלכה. אם יש מקום למפסיק נוסף אחרי רביע המוגרש, הוא יהיה מהפך לגרמי. אז יש פה משפט וצדקה ביעקב אתה עשית, רביע מוגרש, אבל ביעקב זה חלוקה נוספת של מהפך לגרמי. אבל לעולם אין המהפך לגרמי סמוך לסילוק. לכן אם הוא יוצא סמוך ממש לסילוק, אז מחליפים אותו במשרת. וגם את אותו רביע מוגרש מחליפים בשלשלת גדולה. בעצם כל המערכת מחליפים. יש פה מילה, השם יברך את עמו ושלום. עמו היה צריך להיות לכאורה מפסיק נוסף משמאל לרביע המוגרש. רביע המוגרש היה צריך להיות בשם הקדוש, והמילה עמו סמוכה למילה האחרונה, לסילוק. לכן מחליפים את מה שהיה, אין מהפך לגרמי שיכול להיכנס פה, כי הוא סמוך לסילוק, לכן הוא מוחלף במשרת, את עמו יש לו משרת, והרביע המוגרש הופך להיות שלשלת גדולה. ייתכן שקשה לראות שזאת שלשלת, אבל זה אני צריך להתמודד עם זה. יברך את עמו ושלום. זה ככה
הרביעי המוגש וגם שלשלת גדולה, שניהם יכולים לקבל מימינם כמה משרתים, כמה תיבות. אם יש לפני הרביעי המוגש, יש פה דוגמה של פסוק שמסתיים, ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו ומיד שאול, בתחילת פרשת דוד, וכל השרשרת הזאת, ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו, משועבד לרביעי המוגש. כל אלה בתחום שלו, וכולם משרתים. עוד מעט אני אסביר מה זה משרת, אילו משרתים הם. והייתי דוגמה נוספת גם לשרשרת הגדולה, יש לו שלוש מילים לפניו, שתי מילים אולי, על כן זה מילה אחת, זה מוקף, אז גם כן יכולים להיות משרתים, אבל לא יהיו יותר מפסיקים. עכשיו, אם אין מפסיקים פה, מה זה כל הדברים שאני רואה פה, ביום הציל השם אותו מכף כל אויביו? יש בעיה. אנחנו יודעים שרביעי מוגש, אין לו מפסיקים שקודמים לו. אז מה זה כל הדברים האלה שיש פה? יש פה, ביום זה מהפך עם פסק. זה לא מהפך לגרמי, זהו פסק. ואז זהו מהפך רגיל שהוא משרת עם פסק. עכשיו, הציל השם אותו מכף כל אויביו, זה אותו השם, בשם הקדוש יש לכאורה צינור מעל הוו של השם. האמת, זה לא צינור. ואני מסביר את זה פה למטה, כתבתי את זה, שאין שלשים לפניהם רביעי המוגש, או שלשלת גדולה, או מהפך לגרמי. רק משרתים. והדבר רומז שאותם טעמים משנים, אינם משנים וגם לא מלאכים. אף כי יש להם תכונות של זה ושל זה, יש להם תכונות מלאכים, גם תכונות של משנים, אבל הם לא אלה ולא אלה. עובדה שהם לא יכולים לקבל שום טעם נוסף לפניהם, שמשועבד להם, שום שליש. לכן ייתכן שהדרגה שלהם הוא דרגה מיוחדת. הם לא, אי אפשר לדרג אותם כמו שמנסים לדרג טעמים אחרים. אז למה צריכים, אם ככה, כלומר כולם משרתים את הרביעי המוגש, אז למה צריכים בכלל סימנים שונים עבורם? יפה, כלומר, יפה. מה זה, יש הרגשה לי שמי שרשם את זה, בעלי המסורה, היה להם איזה רעיון שעבד לנו, שאנחנו לא יודעים. יש משהו שם שאנחנו לא יודעים. אני חושב שכן יודעים משהו. אנחנו יודעים שיש לזה גם צד מוסיקלי. וייתכן שכשיש שרשרת של משרתים, גם בקפל הספרים, אנחנו מניחים שם משרתים שונים. במיוחד דוגמה מובהקת, זה לפעמים יש כמה פעמים מונח, וגם מונח לגרמי, ואחרי זה פזר, תלישה קטנה, קדמה, לפעמים אחרי זה מרחה, ורק אחרי זה נגיד פשטה. זאת אומרת שיש דבר כזה שמוסיפים משרתים שונים. אז אתה אומר שזה מוזיקלי. כן, קרוב לוודאי. והמוזיקה שקיימת, כלומר אמרת מהחלב או איזה, לא זוכרת. כבר הזכרנו שהמוזיקה קיימת אצל תימנים, וגם עדות אחרות, לא ניכנס לזה. אז הם מבחינים בין הטעמים האלה כששרים? כשאני שומעת חלק מהעדות האלו, יש להם פחות הבחנה בין טעמים, מאשר שיש לי עם מסורת ליטאית. כלומר, המסורת שלי, שאני למדתי, שזו מסורת ליטאית, זה יותר מוסיקלי מרוב הישראלים שקוראים באיזה נוסח פולין, שפחות מוסיקלי.
וכשאני שומעת עדות מזרח ואחרים, זה הרבה פעמים אני לא שומעת שום הבחנה בין טעם לטעם. את צודקת לגבי התימנים, זה בוודאי נכון. לתימנים, אנחנו שומעים את הקריאה התימנית, היא די משעממת, אבל יש להם שיטה משלהם. השיטה בשנים האחרונות נחקרה על ידי יהודי יקר בשם בוריס קליינר. כדאי להקליד את שמו ולראות איזה סרטון יוטיוב שהוא נותן הרצאה והוא מסביר את הקריאה התימנית. יש לו גם כמה מאמרים שכדאי לקרוא, אקדמיים, והוא... טובי סטראוס, אתה מכיר את טובי סטראוס? אני פגשתי אותו, כן. כי היא גם כתבה על טעמי המקרא, וכלומר דוקטורט, היא עכשיו בוועד הלשון, היא עובדת בו. אני רוצה להסביר מה הוא הסביר. אני קטן על ידו, אבל הוא כתב וגם הסביר בהרצאה, וצריך לשמוע את זה כי הוא נותן הדגמות. הקריאה התימנית היא לא מבוססת על מוזיקה כדי, או מנגינות שונות כדי לבטא את הטעמים, אלא משתמשים בהפסקות או הערכה, אורך הצליל. זה מה שקובע בעצם את ההבדלים, זה מה שיוצר את הייחוד התימני של טעמי המקרא, לפחות בקריאת התורה. אני לא בקיא בקריאת התהילים שלהם, יש ביוטיוב כל מיני שיעורים בנושא הזה, יש להם שיטות שונות משלנו, למשל הם מדברים על 3 סוגים של טעמים, מפסיקים, משרתים וגם מעמידים. אני לא רוצה להיכנס לזה עוד פעם, הזכרנו את זה פעם קודמת, אבל יש פה עניין מוסיקלי. עכשיו, בעניין המוסיקלי אני חוזר למעלה, ביום הציל אדוני אותו מכף כל אויביו. הביטוי הזה, יש פה טעם, במילה אותו יש שם מרחה, ובהציל השם יש שם לכאורה צינור למעלה, וזאת לא צינור, זה לא צינור. ההסבר הוא בא עכשיו בהמשך, קודם נקרא עוד משהו. הזכרנו שלישים, קודם כל אחד המשתתפים שלנו הזכיר שהשלישים בכף אלף ספרים אינם מוצבים לפי היררכיה או לפי סדר מדויק, אלא עלולים לשנות סדר לפי היגיון, בלי היגיון נראה לעין, אלא טעמים מוזיקליים אולי. תודה בכל אופן לאותו מי ששם לב לזה. דבר אחר, אמרתי שיש טעמים מסומנים לעולם לפני האות הראשונה, וגם טעמים אחרים שמסומים אחרי האות האחרונה, ביניהם גם הצינור. פה הצינור, אצלנו, טוב, זה נראה כמו צינור, עוד מעט נסביר. בכל אופן, כשיש צינור, אני לא מצליח להדפיס אותו בתוכנה הזאת אחרי האות האחרונה, כפי שעשו הקדמונים בכתבי היד. בכל אופן, שם רואים בשם קודש את הפסוק שלכאורה זה צינור שלא במקום. עכשיו אני צריך להסביר כמה דברים. דבר ראשון, זאת איננה צינור, אלא זה נקרא צינורית, וזה חלק נלווה במרחה מצונר. שם יש לנו הציל השם אותו, מילה אותו יש מרחה, ומה שמלווה אותו בביטוי הציל השם אותו, יש מעל הוו צינורית, וזה... אז איפה הצינורית צריכה להיות? לפני ההי? לא, הצינורית עכשיו במקום. אילו היה צינור בעצם צריך להיות אחרי ההי. אחרי ההי, אחרי האות האחרונה. עכשיו, יש כמה טעמים מחולקים שכבר ראינו את העולה ויורד, ראינו גם רביע מוגרש, יש גם אזלה לגרמי, אז יש גם מהפך מצונר גם, אז אני מביא דוגמאות, תהילת השם ידבר פי,
הללויה, כי חפץ בי, כל עצמותיי תאמרנה. עכשיו, כל המקרים האלה, יש פה טעם שמחולק לשניים, כאשר בכוונה הבאתי מקומות שהטעם מחולק לשניים בשתי מילים שונות. זאת אומרת, יצא ידבר פי, זה נחשב מילה אחת, וזה נחשב כמו מילה מוקפת. אני מציין שווה ידבר פי מוקף, אבל מודפס, או שככה היו כותבים בכתבי היד גם, מודפס בלי מקף. כל מי שהכיר את העולה ויורד, יודע שזה מילה מוקפת. גם במילה ידבר פי, רואים גם סגול בבית. גם הסגול מעיד על זה שזאת מילה מוקפת. אם תראו בתורה שדבר נא, אבל כתוב דבר בצרה, אבל דבר נא יהיה תמיד בסגול ומוקף. זה נסוג אחור. כן, זה לא נסוג אחור, זה פשוט מוקף. אומרים ידבר פי, כן, אבל אני חושבת שהסיבה כי זה העניין. כן, אז זה מעין נסוג אחר, אני מסכים. גם הללויה, כן, זה נחשב מוקף, הזכרנו את זה כבר, בטעם לגרמי, כי חפץ בו. חפץ זה מותאם במרחה, בחטא, חפץ, כי חפץ בי, כן, אבל... כן, אז למה אין סגול מתחת לפה? כי חפץ, אז לכן יש מעמיד בפה, יש מעמיד, יש גאיה בפה, כדי להזכיר, יש גם תינתן לי נפשי בשאלתי במגילת אסתר. יש לפעמים שאומנם יש נסיגה, אבל בכל זאת ביקשו לשמור על הצרה, וזה לא הפך לסגור. אז גם פה יש צינורית, מרחה מצונר, ככה זה נקרא, וגם באחרון יש כל עצמותיי, כן? שימו לב שלא הצלחתי לעשות בצינור אחרי האותה האחרונה, כן? אני צריך לעבוד על זה, אולי אני יכול לשחק עם התוכנה לעשות את זה, אני לא בקיא. בכל אופן, יש פה, שוב, לגרמי, אזלה לגרמי, וכל עצמותיי זה כאילו מוקף. דרך אגב, אצל ספרדים נוהגים לקרוא קל עצמותיי. כן, להגיד קל עצמותיי. קל עצמותיי, וזה, יש להם מסורת. למה מסורת? המסורת שלנו אומרת שאם זה לא מוקף, כן, אם זה לא מוקף, זה לא יכול להיות קמץ קטן. אבל מבחינת הדקדוק של הטעמים, דקדוקי הטעמים, תאמרו שהדקדוק לא נחשב אצלנו, המסורת יותר חשובה. בסדר, הספרדים ירשו מסורת, אני לא מעז לומר שהמסורת שלהם מוטעית, אבל אנחנו יודעים שגם אצל הספרדים יש מסורות שונות, גם בעניין קמץ קטן, אולי לא במילה הזאת, אבל במילים אחרות. כן? כל הכאילו מסורת אומרים שזה מסורת, והסידור, מה זה הסידור שכולם משתמשים בזה, רינת ישראל, כן, שהם אומרים צהריים, כן. והדקדוק אומר שזה צריך להיות צהריים. כן, אבל השאלה, האם אנחנו צריכים לדבק במסורת או בדקדוק? באופן כללי, האופי שלי זה הדקדוק. לא, מבחינה הלכתית המסורת קודמת. אלא מה, מי שלא קיבל את המסורת של הספרדים, הוא רשאי לקבוע לעצמו ולקרוא כמו ככה. ככה אני קיבלתי מהרב ברויר, והוא גם כתב את זה, ומי שיש לו צנח חורב, או חומש חורב, אז באיזה מקום יש לו המלצות איך לקרוא את הקמצים. בכל אופן, כל מי שלא ספרדי יכול, רב רשאי, ואולי מומלץ לו על ידי הרב ברויר, להשתמש, לקרוא קמץ קטן, כי זאת הייתה הכוונה המקורית של המסרן. המסרן לא הכיר את המבטא הספרדי, והוא לא התחשב בזה,
לכן הוא לא הבדיל בין קמץ קטן לקמץ גדול. זאת אחת הבעיות של הרבה קמצים, ומי שמעוניין להכיר את הקריאה הזאת, אז כדאי שידע את הדקדוק, אבל מצד שני, גם שידע שיש מסורת אחרת לאנשים אחרים. טוב, נשאר לנו עכשיו לברר בעניין מה שקורה בתוך תחום האתנח, משמאל האתנח, מה קורה כאשר האתנח עצמו מוחלך ברביע. קודם נזכיר שאין זה רביע מוגרש, אף כי מקומו קרוב לסילוק. ישראל יבן, זכרו לברכה, כינה את הטעם הזה רביע מוגרש בלי גרש, וגם אחרים התייחסו לרביע הזה כאילו רביע מוגרש, כאילו שנשכח הגרש או משהו ממנו, אבל ככל הנראה השם הזה פחות מתאים. בדפוסים ישנים הוא מסומן לעתים קרובות עם הגרש, כמו שאמרתי. הרביע עצמו, יש לו גם משרתים שמראים שזה לא יכול להיות כמו רביע מוגרש בטעות, או משהו מהסוג הזה. בכל אופן, הרביע משמש תמורת האתנח. יש פה, הבאתי פסוק, רגע, כדאי להרים את זה קצת, הבאתי פסוק ידוע, ואנחנו נברך מעתה ועד עולם, הללויה. הוא סמוך, הרביע סמוך, תמיד סמוך לסילוק, אבל לפעמים הוא סמוך מדי, אז הוא מוחלף במשרת, עוד נגיד את זה, ויש לו, בתחום שלו, יכול לבוא גם רביע נוסף. הרביע הנוסף הזה הוא הרביע גדול. אז כבר אמרתי שהרביע גדול יכול להיות בתחום של רביע, ולמרות השם גדול, הוא בעצם יותר קטן מהרביע סתם. יש גם פסוקים קצרים, שאין מקום לרביע, כותרות מזמורים למשל, ושם יבוא רק משרתים לפני הסילוק. פסוק שלם הם רק משרתים, חוץ מהסילוק עצמו. השאלה המתבקשת, איפה מחלקים פסוק כזה? והתשובה היא, התשובה נוגעת לא רק פסוק קצר, אלא לכל קטע בספרי האמת. כשיש כמה משרתים לפני מפסיק, המשרת האחרון כמעט תמיד, אני אומר כמעט כי ייתכן שזה תמיד, אבל אני לא בקיא מספיק כדי לומר את זה, כדי לומר באמת תמיד, כמעט תמיד המשרת האחרון, היא או הוא מחלק קטע בלי מפסיקים. כשיש כמה מפסיקים, אני אביא עכשיו דוגמה פה, למען לא ישלחו הצדיקים בעוולת ידיהם. יש פה פסוק שמסתיים ב4 משרתים לפני הסילוק. עכשיו, זה כלל גדול, אני חוזר למעלה, זה כלל גדול בטעמי אמת. פירושו שאין 3 תיבות בלי להכריע את מקום ההפסק. לא ייתכן שאני לא אכריע ב3 מילים שיר מזמור לדוד, אני חייב להכריע איפה ההפסקה בין 3 מילים האלה. אמנם כן, אבל צריך לזהות את המקומות שהחלוקה לכאורה לא נראית נכונה. יש באמת מקומות שצריך לחקור אותם, שנראה שהחלוקה היא לא אחרי המשרת האחרון, אלא לפני זה. אבל פה אני יודע שיש שיר מזמור לדוד, ולא שיר מזמור לדוד. עכשיו, במקרה כזה, מה אנחנו עושים עם שרשרת של 4 משרתים? אנחנו נלך לפי הכלל הזה. סליחה, למען זה פזר, זה לא משרת. אז גם צריכים לשאול מה עושה המשרת הזה שם. אז הפסוק אומר ככה, אני צריך לחלק, פה נדמה לי שזה בא אחרי, הפסוק הזה בא אחרי
עולה ויורד. אני כבר שכחתי את הפסוק הזה. פסוק שאנחנו צריכים בעל פה בעצם, אבל לא ככה הדברים. נכון? אני פותח את הפסוק. כן. כי לא ינוח שבט הרשע על גורל הצדיקים, ושם מישהו עולה ויורד. זאת אומרת, אני בעצם מחלק את כל שמאל עולה ויורד, כל התחום הזה, כאשר בעוולתה הוא התחליף לאתנח. כלומר, אני צריך לחלק פה, נחלק את זה, כן. וגם... איך זה נקרא כשזה למעלה שם? אז זה נקרא עילוי, זה נקרא עילוי, המונח הוא, זה כמו מונח, אבל זה מונח למעלה, אז הוא נמצא די הרבה פעמים במקום אתנח, כאשר הוא מונח סמוך לסילוק. אז גם הקטע שלפני זה צריך, כל הקטע הזה לפני זה צריכים לחלק אותו, אבל גם כן מתחלק אחרי המשרת האחרון. עכשיו נזכור. בעוולתה הוא בעצם מלך, או תמורת מלך יותר נכון. הצדיקים זה תמורת משנה. לכן, כל הקטע שמסתיים במשנה, יש פה משרת, אבל יש פה שליש, הפזר הוא נקרא שליש. הדרגה שלו, הוא בדרך כלל מחלק את התחום של משנה. וזה מה שקרה פה. ההפסקה פה של המילים למען לא ישלחו הצדיקים, זה פה. למען לא ישלחו הצדיקים, זה הקטע הראשון, ואז יש קטע יותר, הפסקה יותר גדולה, בעוולתה, וההפסקה עוד יותר גדולה, כן, כדי לחלק את כל הקטע. למען לא ישלחו הצדיקים, בעוולתה ידיהם. פה ההפסקה העיקרית, אחרי בעוולתה, ההפסקה המשנית בצדיקים, וההפסקה השלישונית אחרי למען. ככה מתחלק הקטע הזה, וזה נדיר למצוא כל כך הרבה דברים, כל כך הרבה משרתים, ועוד, שימו לב, אבל למען הוא טעם מפסיק. אז איך יכול להיות שהוא נמצא בתחום של כל המשרתים האלה? שני משרתים יותר מפסיקים מהמפסיק הזה. התשובה היא שגם בטעם כ"א ספרים יש דבר כזה, והנה הוא, מקרה מפרשת השבוע, ותלד שרה אשת אדוני בן, יש פה 3 משרתים לפני פשטה. עכשיו, מה שקרה לפני, בעצם היה צריך להיות פה גרש. לפני הפשטה, כן? אבל גרש לא יבוא סמוך כל כך לפשטה. מי שמנסה לשיר את זה במנגינה אשכנזית או מנגינה מרוקאית, אז הוא ירגיש שיש איזו בעיה לשיר את הגרש מיד לפני פשטה. צריכים איזו הפסקה, איזו מנוחה מוסיקלית לפני שמתחילים את הפשטה. וזה מה שקרה פה. אז הגרש הוחלף בגלל סמיכות שלו למרחה, ופה ייתכן היה לשים עוד הפסקה קלה אחרי המילה שרה, אבל השרה אשת אדוני, זה הולך ביחד, זה בוודאי הולך ביחד, קטע, סליחה, ופה בוודאי היה צריך להיות הפסקה, ולכן יש פה פזר שהוא מפסיק, שרה אשת אדוני הולך ביחד, ובן, כן, שלא דגושה, הוא הטעם המפסיק. זאת אומרת, יש פה... ולכן הכל... עוד פעם? כן, לא, לכן באמת המילים האלו זה קצת מוזר, כלומר מוזר, כי אם הייתי רוצה, קודם כל, אני תמיד, כלומר, זה בשבילי מרחה פשטה. ומרחה פשטה תמיד שרים ביחד. והנה באמת ממשמעות המילים, זה ברור שצריך להיות איזה הפסקה ביניהם. נכון. ואם יש הפסקה ביניהם, אז באמת
למה זה לא כמו טיפחה ואז יהיה דגש בבית? זה, כן, זה מוזר שאין דגש בבית שם. כן, אין דגש כי זה טעם משרת. בסדר? נכון, אבל זה שזה משרת, אז למה, כלומר מבחינת המשמעות זה ברור שבטלת שרה אשת אדוני, כי באמת המשמעות זה שבטלת שרה בן, ודרך אגב שרה היא אשת אדוני. כן, כן, יש סתירה בין הניקוד ובין הטעמים קצת, כי, זה גם סתירה בין בין המוזיקה, הכל ביחד, כן, יש, צריך לזכור עוד משהו שהטעמים, שבוודאי אשכנזים ספרדים, בעצם כולם, מחלקים לפעמים הטעמים, המוזיקה של הטעמים מחלקת בשונה מהטעמים עצמם. הטעמים לעתים קרובות, המשרתים או השלישים, הם יותר מליזמות ויותר קישוטים במנגינה מהטעמים המפסיקים. אבל מי שמבין במוזיקה, וזה לא אני, אמר לי שבאמת החלוקה המוסיקלית של הטעמים נוצרת לא רק על ידי ההפסקות שאנחנו יוצרים באופן מלאכותי בדיבור שלנו, אלא גם על ידי כל מיני דברים מוסיקליים, כל מיני שיטות מוסיקליות, שיוצרות את ההרגשה ואת המתח המוזיקלי שמפרשים את הפסוק. ולכן גם מן הסתם המוזיקה משחקת הרבה יותר בטעמי המקרא ממה שאנחנו מרגישים בזמן שאנחנו קוראים באופן מכני ממש, כן, בקריאת התורה או משהו כזה. ככל אם אנחנו קוראים קטע חדש, אז ייתכן שאנחנו נרגיש פחות מכניות ויותר מוזיקליות, שיוצר את הדברים האלה. טוב, אנחנו בכך נגמור, ועוד שאלות נוספות. לא, כן, סיימנו.